שלום, חיפשתי אותך, חיפשתי גם אותך. חיפשתי אתכם ברשימה של המשתתפים בכנס שהתקיים ב-28.3 בכפר מכבייה שעסוק בחדשנות ניהולית ופיתוח מנהיגות, כנס של HRS, ולא מצאתי את השמות שלכם. אני שואל את עצמי ואתכם, הייתכן? האם יש אפשרות שאתם אוחזים בהנחה שאין לכם מה ללמוד יותר? אני אשאל אתכם, האם אתם אוהבים ללמוד? איך ייתכן שאתם לא נמצאים שם? אני רובי, אני אחד מבחירי המאמנים בישראל, עוסק בתחום האימון רק ב-19 שנים האחרונות. מה שעושה בתהליך זה שני דברים פשוטים, אני הופך אנשים רגילים לבלתי רגילים, ואני הופך המנהלים טובים למנהיגים מעוררי השראה, בדרך שהיא ייחודית בקנה מידה עולמי. ואחד הדברים הייחודיים בה, שהדרך היא קלה, פשוטה, מענה, מאוד מאוד מעשית ואפקטיבית, ויחד איתי יהיו שם יורם יהב, מני ברזילאי, המנכ״ל והמייסד של תוכנית מיכאל, יורם יהב שהיה מנכ״ל חברות ברשימת הפורצ'ן 500, היא תהיה שם גם מעיין גנות, מומחית בפיתוח שחקני נשמה, תהיה שם חן כהן מ-HP, גלי שפירה מאמדוקס, יפעת יעקב מחברת חשמל, כל אחד הוא מוביל בתחומו, והיום הזה מאופיין בתכלס. ומה שאני ספציפית עומד לעשות שמה, אני עומד לעסוק שני דברים. אחד זה לעסוק בחדשנות ניהולית, ואני עומד להציג לכם את זה בדרך שלא פגשתם, שהיא ייחודית בקנה מידה עולמי, שעומד להפיל לכם הסימון ענק, שעומד לקחת את המושג הזה ולהפוך אותו למאוד פשוט, ברור, נגיש. ואני אקיים סדנה קצרה בת שעה של הכלים שיוצרים מחויבות ומוטיבציה אצלכם ואצל השותפים שלכם בארגונים. אני עסוק בכמה דברים, בין השאר אני עומד להמחיש לכם את הכלי המדהים בפשוטו שנקרא הוקרה ואת הדרך הקלה והפשוטה ליצור משמעות. המשמעות זה אחד משני הדברים שיוצרים מחויבות ומוטיבציה, ואני עומד להראות לכם את הדרך הקלה והפשוטה ליצור את זה. אני עומד לעשות את זה יחד איתכם בחדר. זה הולך להיות לכם מרתק. אין מצב שאתם לא נמצאים שם. סגרו את ההרשמה עוד היום. אני מחכה לפגוש אתכם, זה תענוג לי להכיר אתכם, ואני מאמין שיהיה לכם תענוג להכיר אותי. שיהיה לכם יום מקסים, ונתראה ממש בקרוב. ביי.